תחילה נשרה את גרגירי החומוס לילה שלם בתוך מים, ונחליף את המים לפחות פעמיים. לאחר מכן נחלק בחצי, נשים קרח ומים באחד מהם, ואת השני נשים להרתחה עם לימון ושום, ממנו נכין את החומוס. נרתיח את החומוס לפחות שעתיים על אש נמוכה. את החומוס הקר נכניס לתוך מעבד מזון, יחד עם בצל, פטרוזיליה, כוסברה, שום, פפריקה, כמון, כורכום, מלח ופלפל. נסגור את המכסה ונטחן את זה היטב. אפשר גם להוסיף לאט לאט קצת מים קרים בשביל לעזור לזה להיתכן יותר, עד שנקבל בסוף עיסה דביקה ונכניס אותה למקרר עד שנתחיל לתגן אותה. נשיג קצת מהמים ואת הלימון ונטחן עם מערבל מזון את החומוס ונוסיף פנימה טחינה גולמית בשביל להסמיך אותו. המינון הוא לפחות 20-30% טחינה. מטבלים במלח, פלפל ומערבבים היטב ומניחים בצד עד שאוכלים. בעזרת שתי כפורות ניקח מן המסה של הפלאפל ונכניס פנימה כדורים עד שנמלא את הסיר בכדורים. אחרי שתי דקות נערבב אותם עד שהם יהיו שחומים מבחוץ, ואז נוציא אותם לתוך כלי שיספוג את השמן. עכשיו נרכיב את המנה שלנו, ניקח פיתה טריה ונמרח בחומוס, טחינה, אמבה, חריף, ירקות, ונשים כמובן פלאפל, צ'יפס, חצילים, כל אחד מה שהוא אוהב, שיהיה לכולם בתיאבון.